אוקיי, נתן את החורים. שק! בסדר? שתיים, אחת, אקשן! העונה הזאת מתרחשת ברצועת עזה. זה היה אתגר באמת יוצא דבר. עזה זה טריטוריה שפאודה עוד לא התעסקה בה. זה כמובן מקום שאי אפשר לצלם בו באמת, ולכן היינו צריכים להשקיע המון עבודה בארט, בניצבים, בשביל להפוך את המקום הזה לחי, שירגיש שזאת עיר אמיתית. אני לא מכיר טלוויזיה ישראלית שעושים דברים כאלה. יש לא מעט שחקנים חדשים, מרינה מקסימיליאן. קהל הדקה, חליפה נטור. ריף, נאמן. אני מגלמת את הילה בשן, ראש דסק עזה, והשבק, האישה שמצילה את חיינו על בסיס יומי. זה כבוד עצום להצטרף לפאודה. הסיפור בעונה הזאת הוא מאוד מרגש ועמוק. ההתעסקות פה בדמויות היא הכי מעמיקה שהייתה בשלושת העונות. כל מיני סיטואציות כואבות שדורון הביא את הצוות אליהם. שהעונה הרבה יותר דרמטית מהעונות הקודמות. סצנות אקשן מאוד מאוד גדלו, אז אתם יכולים לצפות להרבה מאוד בלגן. הרמנו את הרף. מה שההפקה עשתה פה, בלתי נתפס. Welcome to Gaza.